בימים אלה אני ראש עיריית רעננה, והשבוע פגשה אותי אישה ברחוב ואמרה לי, אתה מביא אלינו חזירים. ומה שאמרתי לה הוא את הדברים האלה, שיש לי ילד מקסים שגדל ברעננה והתחנך ברעננה, ילד מצטיין בכל דבר, ילד ששרת ב-8200, ילד שהתערוכות שלו מובילות ומייצגות את ישראל בעולם. אף אחד לא יעיז להגיד לי ברעננה שהבן שלי שווה בהשוואה למישהו אחר. אני לוקח על עצמי את האחריות לאחד את השורות. לא יקום ולא יהיה ברעננה מי שימצא הבדל בין אחד לשני. אני קורא לכולנו לגלות בגרות, לגלות סובלנות, לגלות אהבת חינם, כי יש את היום שאחרי. אין לנו ארץ אחרת, פה זה המדינה שלנו, פה אנחנו נחיה. ואהבת לרעך גם אם הוא לא כמוך. חד משמעית, תודה רבה לכם.